אז אני אגיד מה הגזרות, ומזה נגזור אחורה אולי, אני אגיד בעצם אתה מה תגיד השתנה. גזרה, ואז כן. איך מתמודדים, יאללה. אז קודם כל, עד היום כדי להוכיח שאתה סיעודי, היית צריך להוכיח שאתה סיעודי ב3 פעולות יום-יום. כמו לבוש, רחצה, ניידות, שליטה על סוגרים וכו'. עכשיו זה 4 פעולות. אתה צריך אותה במצב סיעודי הרבה יותר קשה, כדי להיכנס, כדי שיכירו בך כסיעודי, אבל אם אתה סובל משליטה על סוגרים, נשאר ב3. זה מה שההוראות החדשות אומרות, אבל מי ששולט על הסוגרים, יצטרך להישאר ב4, יהיה במצב הרבה יותר קשה. הגזרה השנייה, ואני קורא להם גזרות, כי זה גזרות, האמת שזה גזרות. הגזרה השנייה, זה הגדרת פעולת הלבוש. ההגדרות עצמן השתנו גם. הגדרת פעולת הלבוש, בעצם אומרת, ההגדרה היא רחבה, אני אקצר אותה. לבוש, אדם שמתלבש בהתאם למצבו, תבין מה שתבין מזה, כי זה מעכשיו פרשנות של חברת הביטוח. זה לא אני מחליט את הפרשנות, זה הם קובעים? מותאם למצבו, אין פסיקה בנושא, אין מי שיקבע אפילו את הפרשנות של זה. מותאם למצבו, לא יחשב כמי שצריך עזרה בפעולת הלבוש. אגב, גם, זה ממשיך גם, זה הרבה יותר גרוע מזה, אבל אני מתעכב על זה. למה? מה זה מותאם למצבו? אם אני יכול לשים חלוק, לא חולצה ולא מכנסיים, ויכול לצאת לרחוב, אז זה מותאם למצבי, כי אני יכול ללבוש רק חלוק. פרשנות שאפשר לפרש אותה לכל הכיוונים, וכמובן שחברת הביטוח תפרש את זה לטובתה. אני עובר אל הדבר הבא, רחצה. הרחצה, גם פה שינו את ההגדרה. פעם זה... אז עכשיו זה, הכניסה למתקן הרחצה בוטלה. עוד פעם, גם פה, הגזרה היא הרבה יותר חמורה מזה, כן, אני מקצר. זה כי המכונת זמן הקפיצה אותך מתחת לטוש ו... אז פה נגיד, אם לבן אדם יש שם בת גבוה, אז מבחינת חברת הביטוח, שיקפוץ מעל או באיזושהי צורה, אבל לא מעניין אותם איך הוא נכנס. וטענו, אגב, שזה אפליה, כלפי אנשים שלא יכולים, אין להם כסף לעשות התאמה של הדיור. הם לא יכולים להתאים את האמבטיה, אין להם כסף לזה. זה ממש אפליה. אני עובר אבל לדבר הכי גרוע. רגע, אם עד עכשיו היה גרוע, אז בוא נעלה את האימור. המצב היותר גרוע זה בעצם הוכחה של שירותי סיעוד במרבית שעות היממה. מה זה אומר? זה אומר שגם אם אתה מרותק למיטה, השכן שלך משה מגיע בבוקר לעזור לך להתלבש ולהתקלח, הבן שלך מגיע אחרי העבודה בערב לעזור לך להתלבש ולהתקלח. אין להם שום משמעות. הם לא מטפלים שלך. אתה לא תהיה מוכר על ידי הביטוח, ולמה? בגלל שאין לך אישור על שירותי סיעוד במרבית שעות היממה. למה? כי זה רק כמה שעות ביום. זה לא רוב שעות היממה. מטורף. ואני דיברתי על זה בוועדה לביקורת המדינה, אמרתי להם, חבר'ה, אתם לא מבינים את ההשלכות של, רק הסעיף הזה. לא הבנתם את ההשלכות שלו עד הסוף. ואני חושש ממה שיהיה אחרי ינואר 25, פשוט הכמות דחיות תהיה בלתי אפשרית. ופה אני רוצה לשאול, מכיוון שזה רלוונטי כמעט להורים של כולנו, בשלב כזה או אחר של החיים, קיבלתי דחייה של תביעת הסיעוד, זהו, נגמר? זה כאילו, אין מה לעשות יותר? אז לא, ברור שלא, כי אנחנו מקבלים גם בשוטף, גם היום כבר המון דחיות, אבל כמובן שכל דחייה היא בפני עצמה, צריך לבדוק מה הסיבה לדחייה, האם היה חוקר, לא היה חוקר, איזה מסמכים יש בתיק, אתה רואה שנגיד לגבי שליטה על סוגרים, זה מאוד מאוד משמעותי, במיוחד היום, או החל מינואר, זה עוד יותר משמעותי. אז כמובן כל דחייה בפני עצמה, אבל ממש צריך לבדוק את זה, ואני אומר עוד פעם, זה גזרות, אני אומר מצד אחד, אני מאוד שמח שיש ביטוח סיעודי, זה אבל הולך להיות מאוד קשה. כל הבלגן הזה התחיל בגלל הפוליסה של קופת החולים הכללית, זה משליך גם על כל שאר הקופות, או שאצלם הדברים נשארו אותו דבר? כל הקופות זה משליך רוחבית. מעכשיו. קופת חולים כללית גלגלה על כדור השלג הזה, ומכאן כולנו הולכים לשלם. כן, כי אי אפשר, זה פוליסה אחידה, אי אפשר להפלות בין הקופות.